מהמקום שניתן בו שיר השירים לשלמה המלך מרוח הקודש ואת הקדוש ברוך הוא. שיר האהבה לקדוש ברוך הוא, עם ישראל. שיר השירים אשר לשלמה, ישכן עם נשיקות פיהו, כי טובים דודיך מיין, לריח שמניך טובים. שמן תורק שמך, על כן עלמות אהבוך. מושכני אחריך נרוצה, הביאני המלך חדריו. נגילה ונשמחה בך, נזכירה דודיך מיין, מישרים אהבוך. שחור אני ונאווה, בנות ירושלים, כעולה כדר, קריות שלמה. אל תראוני שאני שחרחורת, שזפתני השמש, בני אמי נחרו בי, שמוני נותרה את הכרמים. כרמי שלי לא נטרתי, אגידה לי שבה נפשי, לך תראך תרביץ בצהריים. שלמה אהיה כעותיה על עדרי חבריך, אם לא תדעי לך יפה בנשים, צילך בעקבי הצאן וראי את גדיותייך על משכנות הרועים. לסוסתי ברכבי פרעה, דימיתיך רעייתי, נבו לחייך בתורים, צווארך בחרוזים. תורי זהב נעשה לך עם נקודות הכסף, עד שהמלך במסיבו נרדי נתן ריחו. צרור המור דודי לי, בן שדה ילין, אשכל הכופר דודי לי, בחר מעין גדי. הינך יפה רעייתי, הינך יפה עינייך יונים, הנך יפה דודי גם נעים. אפרסנו רעננה, קורות בתינו ארזים, ראיתנו ברוטים. כן, זהו בית ראשון של שיר השירים מתוך 8 בתים לזכות עם ישראל באופר, מקום שמעלה את עם ישראל בתפילות, בזמירות, בשירים. מקום נפלא, מקום של שירה, הגרון של עם ישראל. בבקשה, תזכו לברכתו של יעקב ישראל אבינו למקום הזה, בזכות אברהם, יצחק ויעקב, אליהו הנביא, מבשר הטוב שגילה לנו במקום הזה בשורות טובות לעם ישראל, ונאמר אמן.